סונצ'ס. אני שמח לברך אתכם בערב כזה מיוחד ובעיניי לא מובן מאליו. ולהגיד לכם בעיקר תודה גדולה, מונצ'ס גרסיס, על זה שהילדים, הבנים והבנות, מגיעים לשירות צבאי במדינת ישראל. אפשר להישאר במקסיקו, אפשר להישאר וללמוד, אפשר להתקדם בחיים, יש הרבה מאוד אפשרויות והם, ואתם בחרתם בדרך שנער יהודי צריך לבוא ולהגן על מדינת ישראל. וכל פעם מפליא מחדש לראות את האלפים שעוזבים את הבית, עוזבים את הפינה של אימא ואבא, את החום הביתי, את מקסיקו הכל כך יפה, ומגיעים לישראל. ובישראל החיים קצת יותר קשים, אבל בעינינו יותר משמעותיים. ומאוד מאוד מאוד התרומה של האנשים, של הילדים, של החיילים, כל כך גדולה לביטחונה של ישראל, שנכנסה לעשור השמיני ביום העצמאות האחרון, ואנחנו עושים הכל כדי להגן עליה, כדי לשמור עליה, כדי להבטיח את שלום אזרחיה, בזכות צעדים כמו שאתם עושים, שהחלטתם לשלוח את הילדים לשירות בישראל. אני רוצה להגיד לכם תודה בשם המטה הכללי של צה"ל, בשם צה"ל כולו על ההחלטה הזאת, לברך אתכם בבריאות טובה.